בית קברות עמוס ומלא, צריך להזיז עצמות של נפטר אחר כדי לקבור לידו את הנפטר החדש. אני טועה חברים? הזוי. איפה נשמע דבר כזה במדינת ישראל? אין מגרשים לחיים ואין מגרשים למתים בכפר טייבה. לאן נלך? גם נקבור את מתינו בקומה שנייה ושלישית? איבדנו דרך, גברתי השרה. לכן את פה כדי לשמוע את הכאב, לשמוע את הקושי. כאשר אני מדבר על טייבה, זה משקף את נאורה, וזה משקף את תמרה, וזה משקף את סנדלה, וגם את מוקבלה. כל הכפרים שלנו נראים רע מאוד.